No. Yeah. Yeah. Okay. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. לא, not understand. Thank you. נגדה. No. Okay. And tell me you have to repeat too. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. לא, blind.